טוב, אז נסתכל רגע על נוסחת המולטינום, ואנחנו רוצים להבין כמה דברים קטנים בנוסחה הזאת. אז באופן כללי זה נוסחה לפיתוח חזקות של פולינום, כי בוא נגיד ככה, לבינום של ניוטון אנחנו הסתכלנו דווקא על נוסחת הפיתוח לשני איברים בחזקת n. עכשיו אנחנו רוצים להסתכל על כמה איברים בחזקת n. אז זה הנוסחה הכללית, כלומר אם יש לי a ועוד b ועוד c בחזקת n, זה בעצם להסתכל על a ועוד b ועוד c שכופלים אותם n פעמים. עד כאן בסדר. עכשיו השאלות שנשאלות הן למשל, כמה איברים יש לי בתוך a ועוד b ועוד c? כשאני קורא לאיבר, נגיד a בחזקת i, b בחזקת j, c בחזקת k, אז שתי שאלות שיכולות להישאל הן כמה איברים שונים יש לי מהצורה הזאת, ושאלה שנייה היא, נגיד יש לי i שווה 1, j שווה 2 ו-k שווה 3. כמה איברים יש לי שמקיימים את זה? אוקיי, אז נגיד אני רוצה לשאול את השאלה השנייה דווקא. נגיד יש לי, אני יודע ש-i שווה 2, j שווה 3 ו-c שווה 1. אני רוצה לדעת, זאת אומרת שאני אקבל דבר כזה. כמה איברים יש לי שהם מהצורה הזאת? כלומר, מה יהיה המקדם של האיבר הזה? אז אם יש לי a בריבוע, זה בעצם כמו a כפול a. b בשלישית, זה כמו b כפול b כפול b. ו-c בחזקת 1 זה כמו c1. ועכשיו יכולים להיות לי כל מיני סידורים כאלה. אני יכול להיות ש-a יוכפל ב-a קודם, או ש-a יוכפל ב-b ואז ב-a, ואז ב-b ואז ב-c ואז ב-b. כלומר, כל הצירופים יכולים להיות. עכשיו אני שואל את עצמי, כמה איברים בסך הכל מההכפלות האלה ייצאו לי מהצורה הזאת? אז כדי לחשב את זה, אנחנו בעצם מחשבים כמה סידורים, תמורות עם חזרות יש לדבר הזה. ואת זה אנחנו יודעים לעשות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 עצרת, חלקי כמה פעמים יש לי שתה A, פעמיים, 2 עצרת, כמה פעמים יש לי B, 3, אז 3 עצרת, וכמה יש לי C, 1, אז 1 עצרת. וזה יהיה המקדם של A בריבוע, B בשלישית, C בראשונה, אוקיי? אז לאיבר מסוים בתוך הפיתוח המולטינומי, יש מקדם כזה. אז אנחנו יודעים למצוא את המקדם לאיבר מסוים. עכשיו אנחנו נשאל את השאלה הבאה. כמה איברים יש לי בפיתוח המולטינומי הזה? אבל מה זה בעצם? תזכרו, כל איבר שמתפתח פה בסופו של דבר הוא מהצורה של A בחזקת I, B בחזקת J, C בחזקת K. כש-I ועוד J ועוד K שווים ביחד למה? ל-N. זאת אומרת, שכל מה ששונה בין האיברים זה קח את ה-N הזה, נגיד N שווה 10, נגיד נסתכל על זה כמו כדורים, אז N שווה 10 כדורים, ותחלק את הכדורים האלה בין I, J ו-K בצורה שונה, תקבל איברים שונים. אז כמה איברים יהיו לי עם I, J ו-K שונים? אז תיקח את ה-N, שזה מספר הכדורים, ותחלק אותם בין ה-I, J ו-K בצורות שונות. כך N כדורים זהים, תחלק אותם בין 3 תאים שונים, ותקבל כמה איברים יהיו לך בפיתוח המולטינומי הזה. אז, איך מחשבים? N כדורים, 3 תאים שונים. אז כמה זה יצא לנו? N כדורים, ועוד 2 מחיצות, ולמצוא 2 מחיצות מתוכם. זה יהיה מספר האיברים שלי בתוך פיתוח מולטינומי מהצורה הזאת. אני מקווה שזה היה ברור וזה היה קצר.